ריכוז הכוחות. ובעיקר צריכים להשתדל שיהיה לאדם רצון חזק. להשיג את הרצון להשפיע ולהתגבר על הרצון לקבל. זה נקרא שבן אדם יהיה רציני. מה זה להיות רציני? זה שיהיה לך רצון חזק. ופירוש של רצון חזק הוא שרצון חזק נמדד לפי השהיות והמנוחות שבינתיים. כלומר, הפסק זמן שבין התגברות להתגברות, שיש לפעמים שהאדם מקבל הפסק באמצע, היינו ירידה. וירידה זו יכולה להיות הפסק של רגע, או שעה, או יום, או חודש. ואחר כך שוב מתחיל לעבוד בעניין התגברות על הרצון. לקבל ולהשתדל להשיג את הרצון ולהשפיע. ורצון חזק, מה זה אם כך? לא שאין לו ירידות. ולמה זה להיות רציני שיש לו רצון חזק? נקרא שההפסק אינו לוקח אצלו הרבה זמן. ותכף נתעורר שוב לעבודה. כמו אותו אחד שבא לחוזה מלובלין ואמר, כבר חודש שלם יש לי ירידה. ואני לא יודע מה לעשות עם הירידה הזאת שיש לי. אמר לו, מה אתה מתפלא כל כך? אני כל פעם, לפני כל תפילה, יש לי 400 ירידות. אבל יש לו גם עליות. וזה דומה לאדם שרוצה לשבור אבן גדולה. הוא לוקח פטיש גדול ודופק דפיקות הרבה, כל היום, אבל אין חלשות. כלומר, שאינו דופק על האבן בתנופה אחת, אלא שמוריד את הפטיש הגדול לאט לאט. והוא בא בטענה שהעבודה הזו היא לא בשבילו. שוודאי לכך צריכים גיבור שיהיו בידו כוחות לשבור את האבן הגדולה. והוא לא נולד עם כוחות גדולים, כה גדולים. מה שאין כן, מי שמרים את הפטיש הגדול הזה ונותן מכה בתנופה גדולה לאבן, ולא לאט לאט, אלא בהתאמצות, תכף האבן נכנעת לפניו ונשמרת תחתיו. וזהו, כפטיש יפוצה צלע. כמו כן מעבודת הקודש, שהיא להכניס את כלי הקבלה לקדושה. הגם שיש לנו פטיש חזק, היינו דברי תורה, שנותנים לנו עצות טובות. אך אם הוא בלי זרם, מה זה בלי זרם? בלי תנועה מתמדת, אלא יש לו שהיות הרבה בינתיים, יש לו שהיות גדולות, הפסקה גדולה בין מכה למכה, אז האדם בורח מן המערכה ואומר שהוא לא נברא לזה. משום שלעבודה הזאת צריכים אדם שנולד עם כישרונות מיוחדים לזה. כך הוא אומר הבן אדם, זה לא בשבילי. כשהוא מרגיש ירידה הוא אומר, מי אמר שאני בכלל יכול להגיע? זה לא בשבילי, אולי יש מתי מעט כאלה שיכולים להגיע, אולי יש כוח חזק. אלא אדם צריך להאמין שכל אחד יכול להגיע למטרה. רק שהוא צריך להשתדל בכל פעם להוסיף ולתת כוחות התגברות יותר גדולים. ואז כאשר תעלה בדעתו מדוע האבן לא נשברת, מדוע הלב שלי לא נשבר לעבוד את השם,
אז כאשר יתגבר כל פעם בכוחות גדולים יותר, וכל פעם כשבאה ירידה יתגבר עליה וימשיך את התנועה, אז הוא יזכה לשבור את האבן בזמן קצר. אז זה נקרא בן אדם רציני, שלא מוותר בקלות על הרצון שלו, שגם כאשר יש ירידה מתגבר לפעול מעבר לירידה הזאת, ופועל כדי להשיג את התוצאה הרצויה. מה התוצאה הרצויה? כמובן, להשיג את הרצון להשפיע ולהתגבר על הרצון לקבל. וזה דבר קשה, אבל אפשרי. צריך להאמין שזה אפשרי, וחייב להאמין שזה אפשרי. גילי שואל, מה זה נקרא בלי זרם? זרם הכוונה אומר שהתורה נותנת לו עצות טובות, זה הפטיש החזק. החיים הוא בלי זרם, אלא בשיעות גדולות בינתיים, אז האדם בורח בין המערכה. זרם נקרא שיש תנועה מתמדת, זה זרם, שנפסק בתנועה. מה התנועה שצריכה להיות? התגברות מתמדת. שאל בן אדם אומר, אני רוצה ללמוד. מישהו בא, מפריע לו, חוזר ללימוד. עוד פעם מישהו בא, מפריע לו, חוזר ללימוד. הוא יכול להתנתק מהלימוד, לדבר שעתיים על שטויות, ורק אחר כך לחזור ללימוד. ויש אחד שכשמפריעים לו, חוזר עוד פעם. מפריעים לו וחוזר עוד פעם. הפרעות יש תמיד. השאלה היא להתגבר עליהם כל פעם מחדש, במהירות, בלי הפסקות בינתיים, גדולות מדי, אז הוא יכול להתגבר ולפוצץ את האבן. אבל אם עושה הפסקות גדולות, אז ההפסקות האלה מורידות אותו מהיכולת לשבר את האבן עד כדי שמגיע לייאוש. לכן חייב לדעת, לא לומר שאין ירידות, יש ירידות, רק צריך להתגבר עליהן במהירות כל פעם. אם אני משתהה בהן, אני מחליש את עצמי. איזה תירוץ נותן לעצמו האדם החלש? אומר, לא, אני לוקח מנוחה. למה אני בשהות? אני לוקח מנוחה, אני אתגבר, עוד מעט אני אתגבר. מתי עוד מעט? עוד שעה, עוד חודש, עוד שנתיים. אסור למדוד בכלל את השהות בינתיים. ברגע שתפסת שאתה בשהות, שאתה בירידה, אתה מחויב לעשות כוח של התגברות. אחרת, אם אין לך את הכוח לעשות את התנועה, זה נקרא תשש כוחו כנקבה. והוא, גיל שואל, ומה אם הוא לא יכול? אין לו יכול. זה הוא אומר, אלא האדם צריך להאמין שכל אחד יכול להגיע למטרה. רק שהוא צריך להשתדל, בכל פעם להוסיף ולתת כוחות להתגברות יותר גדולים. מאיפה יביא את הכוח? קיים בו. קיים בו, ואם הוא חושב שלא קיים בו, אז הוא טועה. הידור שביגיעה באפס המוחלט. עוד יש לדעת שבכדי שהיגיעה תיצור מגע עם השם, יש כאן תנאי קשה מאוד, והוא שהיגיעה צריכה להיות אצל האדם בבחינת הידור. מה התנאי? שההגיעה צריכה להיות הידור. שהידור נקרא דבר שהוא חשוב אצל האדם. מה שאין כן, אם ההגיעה אינה בחשיבות, אין הוא יכול לעבוד בשמחה. היינו שיהיה לו שמחה מזה שיש לו אתה מגע עם השם. ודבר זה מרומז באתרוג. כמו שכתוב, פרי עץ הדר, שצריך להיות נקי למעלה מחותמו. ידוע שיש ג' בחינות. א', שיהיה בו הדר, ב', שיהיה ריח, וג' שיהיה טעם. טעם פירושו שהאורות מושפעים מלמעלה למטה. היינו למטה מפה. רוצה לומר מפה ולמטה. שיש שם בחינת חך וטעם. שפירושו שההוראות באים בכלים דקבלה,
שמה זה אחר? יסוד האבא, אותיות גיחה. ריח, פירושו של האורות, באים מלמטה למעלה. היינו שהאורות באים בכלים להשפעה. בסוד מקבלת ואינה משפעת. למטה, מכרך וגרון. שוב מבחינת והאריכו בעירת השם. אני אמר אצל משיח. וידוע שמבחינת ריח מיוחסת לחותם. אז יש ריח שמיוחס לחותם. וטעם שמיוחס לפה. פה ולמטה, או לחך. הדר הוא מבחינת יופי. שהיא מבחינת למעלה מחותמו, היינו שאין בו ריח. זאת אומרת שאין שם לא טעם ולא ריח. אם כך, מה כן יש שם? שעל ידי דבר הזה הוא יכול להחזיק מעמד? אלא רק מבחינת הידור יש בו על כל פנים, וזהו שמחזיק אותו. אבל הוא אומר, אבל אין לי טעם ואין לי ריח, דיינו, אין לי הבנה ואין לי הרגשה, אין לי הנאה בדבר. מה יכול להחזיק אותך? ההדר שבעבודה. דיינו שאתה מהדר את היגיעה בעבודת השם, היות וזה נותן לך מגע. אנו רואים באתרוג שהעידור נמצא בו דווקא טרם שראוי לאכילה. משל כן, מזמן שהוא ראוי להאכילה, כבר אין בו עידור. וזה לרמז לנו על עניין עבודה, זה ראשון לחשבון עוונות. כנראה, כלומר שדווקא בזמן העבודה דבחינת הוא לקחתם לכם, היינו, בזמן העבודה זה לקיחת עול מלכות שמיים, זמן קבלת עול מלכות שמיים, שהגוף מתנגד אז לעבודה זו, אז יש מקום לשמחה של עידור. היינו דווקא בזמן עבודה זו עיקר העידור. כלומר, אם יש לו שמחה מעבודה זו, זהו מטעם שהעבודה זו אצלו היא בחינת עידור ולא ביזיון. יש אדם שמרגיש, אם נתנו לי לעבוד, אם נתנו לי כזה קושי, זה ביזיון. ואז הוא בא לקדוש ברוך הוא בטענות. למה אתה נותן לי כאלה דברים? למה מגיע לי שיעשו לי ככה? מה עשיתי? מה זה מה עשיתי? נותנים לך עבודה, אתה שואל מה עשיתי? אתה היית פעם מנהל גדול שבאים ואומרים לו, תשמע, נותנים לך תפקיד חשוב, עכשיו אתה צריך לעבוד יותר קשה, קמו, בא הביתה, שמח. בא בן אדם, עושה בחירות, נהיה ראש ממשלה, מה הוא בא הביתה בוכה? תראו כמה עבודה נותנים לו בתור ראש ממשלה, מסכן, כל היום צריך לעבוד, מהבוקר עד הלילה. ושמח, משקיע בזה את כל מרצו, כל כוחו, אומר כל חיי חיכיתי לרגע הזה. אז למה בן אדם שנותנים לו כוח לעבוד מהבוקר עד הערב בעבודת השם, לא מרגיש את אותה שמחה? פה צריך לעשות הידור. איך תעשה הידור? אם תראה או תבין או תקבל על עצמך שיש בזה חשיבות גדולה. כלומר, שיש לפעמים שאדם מבזה את העבודה הזו של קבלת עול מלכות שמיים, שהיא זמן הרגשה של השחרות, שהוא רואה שאין מי שיכול להציל אותו מהמצב שבו הוא נמצא אלא רק הבורא. לכן אומר רבי שמעון בר יוחאי, לפני שאדם, אם יתגבר עליו יצרו, ילבש בגדים שחורים וילך לעיר אחרת, וכל אחד מפרש שם אחרת. רבי שמעון אומר, מה שילבש בגדים שחורים? כדי שיראה כמה הוא רחוק מהאמת, שכל נפשו היא בשחרות, ואז יוכל להתגבר. אין זה אומר שמותר לו ללכת לאישה זרה, זה רק אומר שכאשר ילבש את הבגדים השחורים, אז יתעורר ליבו ויגיד, אם בכזו שחרות התאווה שלי, אז ודאי יוכל להתגבר. והיינו עושה לעצמו הרחקות, והוא
צריך אז לקבל על עצמו מלכות שמיים למעלה מהדעת, בבחינת כשור לעול וכחמור למסע, שצריך להיות לו שמחה בזה, שיש לו הטעם לתת לבורא, ולהאמין שמזה שיוכל, מזה שיש לו מה לתת לבורא, הבורא נהנה מזה. אבל כאשר קשה לאדם, הוא צריך לייחד את שמו יתברך, וצריך להתגבר על כל כוחות הגוף. לא תמיד יש לאדם הכוח הזה שיגיד שזו עבודה יפה הנקראת ידור, אלא כאשר נותנים לו כזאת עבודה, הוא מבזה העבודה הזו. וזהו תנאי קשה לאדם שיהיה בידו לומר שהוא בוחר בעבודה זו יותר מעבודה של בחינת לבנונית, שבחינת העבודה בלבנוניות מבחינה יותר קלה לאדם, כי הוא מרגיש את האור, וכאשר הוא מרגיש את השחרות קשה לו לומר שזה הידור. היינו מצב שאינו מרגיש טעם, ואז מרגיש חושך בעת העבודה. אבל לבנונית הוא מצב שאינו מרגיש טעם של חושך בעת העבודה, אלא הוא מרגיש טעם בעבודה, שאז אינו צריך לעבוד עם הרצון לקבל, שיסכים לקבל על עצמו מלכות שמיים למעלה מהדעת, אלא ודאי שבלבנונית הוא מרגיש טעם. ואם הוא כן מתגבר על עצמו ויכול לומר שהעבודה זו נעימה לו, בזה שאתה מקיים מצוות אמונה למעלה מהדעת, הוא מקבל את העבודה הזו בבחינת יופי והדר, זה נקרא שמחה של מצווה, והוא נקרא סוכות, שדווקא בזמן הלילה, בזמן השחרות, הוא קם ללמוד תורה. כשהוא קם, יכול להגיד, אך, כמה קשה, כמה קשה ללמוד תורה, יכול להגיד, קשה, אבל זה הדר. יכול להגיד, קשה לי, אבל זה בשבילי הדר. יש לך טעם בזה שאתה קם בלילה, והיה יותר טוב לישון, בטח היה יותר טוב לישון, והיה יותר טוב לשבת לאכול, ולא כל פעם להתגבר על זה לא לאכול, וזה לא לאכול, וזה השגחה כזאת, וזה ככה. אומרים לך תפעל כלפי החבר, אומרים לך תתעורר, ועוד פעם אתה צריך להתעורר ולקום ולעשות פעולות וכן הלאה, ואתה אומר זה הדר. וזה עניין שהתפילה תן לה איזה. אם אדם עובד את הבורא באמת לקבל, כל השאלה איך הוא מתייחס לזה. האם הוא מתייחס לזה כעבודה, או לא מתייחס לזה כעבודה. אם הוא מתייחס לזה כעבודה, אז הוא יכול להתגבר. אם הוא לא מתייחס לזה כעבודה, אז הוא נזרק לתוך מציאות גשמית. אם הוא נהנה, אז הוא צריך לראות, אם הוא נהנה מאותה גשמיות, האם זה מציק לו שהוא נהנה מהגשמיות הזאת, או שזה לא מציק לו. האם טוב לו שהוא נהנה מהגשמיות הזאת? אז הוא לא עובד. לא מדובר על אנשים האלה. מדובר על אנשים שגם אם הם נהנים מהגשמיות הזאת, הם מתעוררים ואומרים, רגע, פה אני צריך לעשות עבודה של התגברות. ואז כשרוצים להתגבר על ההנאה, אז יש להם שחרות, כי אומרים, אני לא נהנה. וזה שאני עושה את העבודה, וזה אני צריך להרגיש אדם. לא בזה שאני נהנה מהפעולה, או נהנה מההתגברות, אלא לדעת, בגלל שזאת עבודת השם, שהקדוש ברוך הוא רוצה ממני שאני אתגבר, אני נהנה מלעשות את עבודת ההתגברות.